שלום לכם צופים יקרים. פרשתנו פרשת בשלח עוסקת במרכזה בקריאת ים סוף. וחז"ל מתארים במסכת מגילה בדף יוד עמוד ב' ביקשו מלאכי השרת לומר שירה בזמן שטבעו המצרים במים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה ידי טובעים בים ואתם אומרים שירה? למה הקדוש ברוך הוא מנע את השירה של המלאכים? כנראה שיש לנו כלל יהודי שאומר, בנפול אויבך אל תשמח. גם אפילו האויב הקשה שלך אל תשמח בנפילתו. אז אכן הקדוש ברוך הוא עצר את שירתם של מלאכי השרת, כי מעשה ידי טובים בים ואתם אל תגידו שירה על כך. אם כך נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא לא מנע את שירתם של משה ובני ישראל? הרי נאמר, אז ישיר משה ובני ישראל, למה ליהודים מותר לשיר ולמלאכים אסור? מעשה ידי טובים בים ואתם אומרים שירה, תגיד את זה גם לעם ישראל? אלא מה קרה? כשעם ישראל הגיעו לים ונכנסו לתוך הים ביבשה, המים להם חומה מימינה ומשמאלם, ועברו כבר לצד השני. איך שהם עברו לצד השני, רודפים אחריהם המצרים ונכנסים בתוך היבשה, וכשהם בעיצומה של הדרך היבשה הזו, שתי החומות של המים נפלו עליהם והטביעו אותם. עכשיו, בשעה הזאת שהם התחילו לטבוע, והם בוחשים בתוך המים ונלחמים עם הגלים כדי לנסות להינצל, הקדוש ברוך הוא ציפה, אולי ברגע כזה, שכבר המים שהולכים להרוג אתכם, אולי ברגע הזה תשובו בתשובה המצרים. אולי זה הרגע הנכון שאתם צריכים לחזור לכם מדרגכם הרעה. אז כשביקשו מלאכי השרת לומר שירה, זה היה בעיצומה של תביעתם של המצרים. עוד שהם נאבקו עם הגלים. ולכן אומר להם הקדוש ברוך הוא, חכו רגע. מעשה ידי טובעים, אני מוסיף את המילה, עכשיו בים, הם נלחמים על חייהם, תנו להם צ'אנס, אולי הם יחזרו בתשובה, זה הרגע שאני מצפה מהם לשנות את דרכם, ואז אני אציל אותם. אז אתם אומרים שירה? תנו להם, אולי יחזרו בתשובה. מה שאין כן, אז ישיר משה ובני ישראל. מה זה האז הזה? אז זה מראה על מימד של זמן. איזה זמן היה כל כך מתאים למשה ולבני ישראל לומר את שירתם? אז ישיר משה, זה היה אחרי שנאמר וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. שהם כבר מתים, אין סיכוי שהם יחזרו בתשובה, ואז כבר אין סיבה לא לשיר את שירתם, אחרי שהם כבר טבעו ומתו. אז, אחרי שהם כבר מתו, ישיר משה ובני ישראל. בו בזמן שהמלאכים רצו לשיר בשמעשה ידי טובעים בים, עוד בעצם תביעתם עוד לפני שמתו. ולא רצו, הקדוש ברוך הוא רצה שישירו עוד בעודם שיש להם סיכוי קל עוד לחזור בתשובה. זה מהלך אחד. לרבי של בקרקוב היה מהלך מהפכני בכל המשפט הזה, שהקדוש ברוך הוא אומר למלאכי השרת, מעשה ידי טובעים בים. כי לכאורה, האנשים כאלה שהטביעו את בני ישראל בים, בכל הגזרה הזאת של כל הבן הילוד היהוא תשליחו, ועשו כל כך הרבה עינויים, 300 תינוקות רצחו וטבל בדמם פרעו, כדי להתנקות מהמחלות שלו, מחלות האור שהיו לו, וכשהיו לבנים אז מכסתם לא הושלמה, שמו תינוקות במקום זה, עינויים נוראיים. אז למה לא לשיר כשרואים אותם נופלים? אומר רבי של מקרקוב, אני אפור לך את המשמעות של דברי חז"ל. הגמרא בסנהדרין מספרת שכשסנחריב וצבאו באו לכבוש את ירושלים, למחרת באחד הבקרים פתאום בני ישראל רואים שכל חילותיו של סנחריב שופכים מתים. ומתפלו, לא ירינו, לא הרגנו, איך הם מתים? ואומרים חז"ל שנפתחו אוזניהם ושמעו את שירתם של מלאכי השרת.
והעוצמה, הווליום, החזק, פשוט הרג אותם. לא יכלו לעמוד בעוצמה הזאת ומתו, בלי יריעה אחת. זה היה הנס שהיה בתקופת חזקיהו, כנגד סנחריב. עכשיו, מסבירים את חז"ל, בשעה שישראל, ביציאת מצרים, בקריאת ים סוף, ביקשו מלאכי השרת לומר שירה. ביקשו מלאכי השרת להרוג את המצרים באמצעות שירה, שיפתחו אוזניהם וימותו מהשירה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, מה? מעשה ידי טובעים בים, כשבני, בני ישראל, טבעו בים בגזרה הזאת של כל הבן הילוד הירוע תשליחו, והיו כאלה סדיסטים להרוג תינוקות מרחם אימם, וזה, צריכה כל אתם רוצים להרוג אותם במיטה כזאת קלה של שיפקחו אוזניהם וישמעו רק שירה? לא! תטביעו אותם במים, כדי לעשות להם מידה כנגד מידה. הם נטביעו תינוקות ישראל במים, שהם גם יטבעו במים, ולא להסתפק רק במיטה על ידי שמיעת שירת מלאכי השרת. אז הוא שינה לגמרי את המשמעות של דברי חז"ל, וממילא הדברים מובנים. שבת שלום.